רוצים לדעת יותר על רומניה? תישארו איתנו כדי להזין לאנדרי ציטרון. מידע שימושי. 41 חברות ביטוח פועלות בשוק הביטוח המקומי ברומניה, מתוכן 26 חברות בפיקוח הרשות לפיקוח פיננסי ו-15 סניפים של חברות מהאיחוד האירופי. חלקם היחסי של 15 הסניפים בסך הפרמיות הרשומות ברוטו עולה משנה לשנה, וההערכות הן כי הן יעלו על 10% מהסך בסוף 2023. רק 6 מהחברות המורשות ו-2 מהסניפים מציעים ביטוח חובה לאחריות אזרחית לרכב. בהקשר זה, 4 מתוך 5 תושבים ברומניה מעוניינים ומאוד מעוניינים לבטח את בתיהם ואת הנכסים שבבעלותם, ו2 מתוך 5 טוענים שירכשו גם את פוליסת ביטוח החובה לבית וגם את הביטוח האופציונלי לבית על פי סקר סוציולוגי. עניין בעלי הדיור בפוליסות ביטוח לדיור נמצא ברמה גבוהה. 84% מתושבי רומניה מצהירים שהם יודעים שביטוח נגד 3 הסיכונים ההרסניים הספציפיים לרומניה, כלומר רעידת אדמה, שיטפונות ומפולות אדמה, הוא בגדר חובה על פי החוק. עם זאת, רק מחציתם יודעים שעבור מי שאין ברשותו פוליסת חובה, החוק קובע כנס. ברומניה ניתן לעשות ביטוח אופציונלי רק עבור בתים שכבר מוגנים בביטוח חובה לבית. פוליסות אופציונליות מציעות רמת הגנה מורחבת בערך האמיתי של המבנה והנכסים ויכולות לחסות שורה של תופעות טבע, אך גם סוגים אחרים של סיכונים, כגון רעידת אדמה, שיטפונות, מפולות אדמה, שריפות, פיצוץ, נפילת חפצים, הצפות שנגרמות מפגיעה במתקני ביוב ומים, מיזוג אוויר, הסקה, הצפות שנגרמות לשכנים, תקלות במערכת ההסקה, נזק למכשירי חשמל או מכשירים ביתיים. את כל זה ניתן להתאים אישית באמצעות סעיפים ייעודיים מיוחדים, למשל ניתן לחסות נזקים ללוחות פוטו-וולטאים. למרות התפיסה המוצהרת, רק 20% מהבתים מבוטחים מפני אסונות טבע. מלבד זאת, אוכלוסיית רומניה חשופה יותר ויותר לסיכונים יומיומיים, שעלולים להוביל לתאונות, מחלות או מקרי מוות, ובמצב בלתי צפוי שכזה, משפחה תצטרך בממוצע 132,000 לי, כ-26,400 יורו, על פי ניתוח שבוצע על ידי מומחים עצמאיים. ברומניה ביטוח החיים מהווה רק 16% מכלל שוק הביטוח, אחוז קטן בהשוואה למדינות אחרות באזור. מתן הנחות מס בגין דמי ביטוח חיים יביא הטבות משמעותיות לאוכלוסייה, יאפשר שמירה על רמת חיים ראויה, צמצום תלות האוכלוסייה בהטבות סוציאליות הניתנות על ידי המדינה, ועידוד אחריות הפרט, מדגישים מומחים. יתרה מכך, תושבי רומניה מתחילים להרגיש את ההטבות המוצעות על ידי פוליסות אלה, כך שבשנת 2022 ההגנה הפיננסית שסופקה באמצעות פיצויים ברוטו המשולמים על בסיס ביטוח חיים גדלה ב-25% עד ל-1.8 מיליארד לי, כ-360 מיליון יורו.